עופר כרגע יורד עם ג'ט. ג'ט זה הכלב. עופר ידגים לנו משמעת, איך הכלב מעולף. אנחנו התחלנו בפרויקט של שוטר בגן ילדים ברמת נגב, ב-11 גנים של המועצה. במהלך הפרויקט אנחנו לימדנו את הילדים על תפקידי המשטרה, איך היא פועלת. אתם שמים לב פה באופנוע שבאמצע, אנחנו מחביאים את זה בלי שג'ט יראה איפה הכבנו, ועכשיו עופר מבקש מג'ט לחפש את החומר הזה. עכשיו ג'ט מתחיל לחפש. אתם שמים לב, בעזרת האף הוא מריח, מחפש דברים שהוא צריך, והנה הוא מצא, תשימו לב, הנה הוא מוצא, הוא הולך להוציא את זה. והיום אנחנו נמצאים ביום C, שבו מתרכזים כל הגנים, הגיעו פה לפארק גולדה בשיתוף עם מועצה אזורית רמת נגב, ועוברים בין התחנות, מקבלים הסברים על ציוד המשטרה שנמצא פה. היום שיא הזה הוא מקסים, כל התחנות, הילדים כאן מפיקים, זה בעצם הרגע הנחשף אליו הם הגיעו אחרי עתודות שוטר שהיו בכלל אטרקציה אצלנו בגנים. ראו לנו איך את הצ'קלקה ואת המחשב. אתה זוכר מה הם עושים עם המחשב? רואים איזה גנב יש. המסוסים של המשטרה הם מיוחדים, הם גדולים מאוד, ואיתם אנחנו משתמשים לעשות סיורים במקומות שמכוניות לא יכולות להיכנס, כשמחפשים מישהו או שצריך לפזר הפגנה, אז נכנסים עם מסוסים. פעילות מרתקת, הילדים מחכים לה בקוצר רוח, תוכנית שמלמדת את הילדים להכיר את הפן האחר של המשטרה. לא משטרה כגורם מאיים, אלא משטרה כגורם שבא לעזור. פה הם מכירים את השוטרים בצד השני. בתחילת הפרויקט היו גנים שילדים לא רצו לשבת איתנו בריכוז, כי פחדו מזה שנכנסו שוטרים, אבל אחרי המפגש הראשון כולם כבר השתתפו, וזה, השגנו את המטרה בגדול. אני מאוד מקווה באמת שהם יקבלו את מה שהם מקבלים בגן, הם יפיקו גם לחיים האישיים, יעבירו להורים כדרך חיים, לשמור על ביטחונם, לשמור על הביטחון של הילדים, ובאמת שתהיה לנו מדינה טובה יותר ודרך ארץ. אני חושב שחלק מהחומרים הועברו וילדים ספקו, כי מדברים איתנו על זה, ונראה לי שזה פרויקט מבורך. אנחנו נחביא את החומר נפץ באחד התיקים, ונראה אם ג'ולו יוכל לזהות באיזה תיק נמצא חומר נפץ ולסמן לאופר. חוש הריח אצל כלב מאוד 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 מפותח, הוא יכול להריח מרחוק הרבה דברים. עכשיו ג'ולו נכנס עם אופר ומחפשים באיזה תיק נמצא החומר נפץ. והנה ג'ולו ישב. כפיים לג'ולו. אני מאוד מאוד נקשרתי לילדים, ונראה לי שגם הילדים מאוד נקשרו אלינו. אני מאוד מתרגש ומאוד שמח לראות כמעט כל ילד וילד, וזה מחמם את הלב, ולהתעסק בזה לא פחות מלתפוס פושעים וגנבים.